שלום, ברוכים הבאים למושב אחר הצהריים של הכנס סיפורת יהודית, היגוד, טקסט ומסורת, שנערך לכבוד השקת הכרך הרביעי של האנציקלופדיה של הסיפור היהודי והכרך הרביעי של קובץ המחקרים, מעשה סיפור. לפנינו מושב שהנושא שלו סיפורת יהודית עממית, מזרח ומערב. ראשון הדוברים, פרופסור אמריטוס, נכון? אלי אסיף. אחד מבכירי חוקרי הסיפור העממי העברי בארץ ובעולם, חתן פרס שלום עליכם, חתן פרס בהט. ספרו, סיפור העם העברי, הוא אחד מספרי היסוד של התחום. ספריו, ספר הזיכרונות וימי הסיפורים חסר אחד, הם מהדורות ביקורתיות חשובות של כתבי יד מרובי סיפורים עבריים מימי הביניים. כתב מאמרים רבים גם בנושא התיאוריה של אוסף הסיפורים העברי שחלקם כונסו בספרו כמרגלית במשבצת. ופרופסור אלי אסיף ידבר איתנו היום, שכותרת ההרצאה, ועברה שעה רעה, סיפורים עממיים על המרת דת באשכנז במאה ה-13. תודה רבה ורד. אכן קהל מצומצם אבל מובחר. אחד הנושאים הרגישים, המוסתרים אפשר לומר, בתולדות התרבות היהודית, בהיסטוריה היהודית, בוודאי בימי הביניים, הוא הנושא של המרת דת, שבמשך דורות רבים היה קשה לדבר על כך, בוודאי ב ממד המקיף יותר, בכל פעם שהזכירו, הזכירו המרה, הזכירו דמות כזאת או אחרת, אם זה פטרוס אלפונסי, אם זה דמויות אחרות, פה ושם כאילו, כן, המרת הדת הייתה בעיה של כמה יחידים, ולא בעיה הרבה יותר מקיפה, הרבה יותר מורכבת. אבל רק לאחרונה, כן, יותר ויותר, בעשרות השנים האחרונות, הנושא הזה הולך ונפתח ומתגלה, כן, הרקע, הקונטקסט העצום שהנושא הזה של המרת דת, גם בחברה היהודית בארצות האסלאם, במזרח, גם בחברה היהודית באירופה, עד כמה הנושא הזה היה חשוב ועד כמה הוא השפיע במידה רבה על התרבות היהודית. אבל מנקודת המבט של אנחנו עוסקים בה, הנושא הזה של המרת דת טופל רק, אני במקרה הזה לא חושש להשתמש במושג כוללני, טופל רק במישורים של חקר ההיסטוריה, המחקר הפילוסופי, שאלת הפולמוסים היהודים נוצריים ובוודאי חקר ההלכה של ימי הביניים, כלומר כיצד בכל המשותף לכל הדוגמאות האלה היא כיצד העילית המלומדת של החברה היהודית ניגשה אל נושא ההמרה, כיצד היא טיפלה בהמרה בכלים שאותה עילית הייתה מעוניינת בהם. כמעט ואין לנו תשובה על השאלה כיצד החברה היהודית העממית הרחבה ניגשה אל נושא ההמרה, כיצד יהודים בקהילה, כן, שאפשר לקרוא להם היום פשוטי עם, הסוחרים, הנוודים, הקבצנים, ובתור זה גם נשים כמובן, שבדרך כלל לא היו שייכות בימי הביניים בוודאי לחברה המלומדת, כיצד כל אלה ראו את נושא ההמרה, מה הייתה תפיסת העולם שלהם בקשר לסוגיה המאוד רגישה והמאוד מורכבת הזאת. עכשיו הבעיה היא שרוב אלה שטיפלו בהמרה מנקודות המבט הללו, היסטוריונים, פילוסופיה, חוקרי הלכה וכיוצא בזה, צדקו בכך שהחברה העממית הרחבה לא השאירה כמעט את רשומה בנושא הזה, כן? הרי הם לא כתבו,
ולכן אנחנו לא יודעים מה הם באמת חשבו על הנושא, כיצד הם ניסו להתמודד עם השאלה הזאת של ההמרה. וברור היה לי שאם אני רוצה לשאול את השאלה הזאת, אני צריך לנסות ולמצוא את הדרך שבה החברה היהודית הרחבה ניסתה להתמודד עם הנושא, וגם היה ברור לי כתוצאה מתחום המחקר שלי שהתשובה לכך היא הסיפור העממי. הרי הסיפור העממי של ימי הביניים, שהוא קודם כל אנונימי, מדוע הוא אנונימי? כן, לא מפני שאנחנו לא יודעים מי הוא המחבר, המחבר במקרה נשכח, אלא מפני שאין מחבר ספציפי. כן, אלה הם סיפורים שנוצרו במסורת הסיפורית, עברו וגובשו בכל דור מחדש, והחברה קיבלה אותם כחלק מן התרבות שלה. כן, זוהי נקודת המוצא. כן, ולכן הם סיפורים עממיים, כן, מן הבחינה הזאת. וברור, כן, שהסיפורים האלה לא הועלו על הכתב, בוודאי לא בשלב הראשון, אלא הם עברו במסורת שבעל פה. שוב, סממן חשוב מאוד של החברה הרחבה יותר, של החברה העממית. למזלנו, כן, חלק מתוך הסיפורים האלה, ברור לנו שמדובר רק בחלק, כן, אפילו חלק קטן מאוד מתוך הסיפורים הללו, כי רובם לא הועלו על הכתב ולכן נשכחו, אבל חלקם בכל זאת עלה על הכתב ומאפשר לנו היום לנסות ולשאול את השאלות האלה בקשר לגישתה של החברה, של התרבות היהודית העממית בימי הביניים אל נושא המרת הדת. עכשיו, עלה בחלקי, כן, לפרסם קובץ סיפורים חשוב, שאני קניתי אותו בשם 100 סיפורים חסר אחד, כי יש שם, כלולים שם 99 סיפורים, שנמצאים בכתב יד, שנמצא כיום בירושלים, נקרא כתב יד ירושלים, אבל פרסם אותו עוד בשלהי המאה ה-19, נחמיה בריל, ולכן הוא גם היה כלוי בשם כתב יד בריל, כך הוא היה ידוע במשך עשרות שנים. ובתוך כתב היד הזה, שיש בו חומרים מגוונים מאוד, מצוי קובץ בין 99 סיפורים, שהוא קובץ ייחודי, אולי אחד הקבצים, קבצי הסיפורים העבריים, כן, הגדולים, המקיפים, המגוונים ביותר שידוע לנו. כתב היד הוא אמנם, הוא עתק על פי עדות הסופר המעתיק, בשנת 1530, כלומר הוא בין ראשית המאה ה-16, אבל כפי שאני הוכחתי במחקר שלי, הגוף המרכזי של הסיפורים, של אותם 99 סיפורים, שייך לתקופה שסביב שנת 1300, כלומר שלהי המאה ה-13, ראשית המאה ה-14, כן, סביב 1300, בהתבסס על הדמויות שפועלות שם, הריאליה הספרותית שבאה לידי ביטוי, חפצים, שמות, מקומות, אירועים היסטוריים, השפה, מקבילות, סיפור, וכן הלאה. אני לא אגיע אתכם בכל הנימוקים שבאמצעותם ביקשתי להוכיח באמת שקובץ הסיפורים, על אף שהוא נמצא בכתב יד מאוחר יחסית, כן, ראשית המאה ה-16, אין כמעט ספק שהוא שייך לתקופה הזאת של ימי הביניים, של סוף ימי הביניים, כלומר מרכזם של ימי הביניים סביב שנת 1300. עכשיו, בקובץ הזה, התפרסם בעיקר בגלל דבר שהוזכר קודם לכן באותה הרצאה על הלדינו, על דרשות או סיפורים בכתבי הלדינו, וזוהי דמותו של רבי יהודה החסיד, או דמותם של האב רבי שמואל והבן רבי יהודה החסיד. קובץ הסיפורים הראשון שקיים מתקופת ימי הביניים על דמות כלשהי, כן, של אחד המנהיגים היהודים ימי הביניים, כן, אין לנו אוסף סיפורים שקדום לכתב היד הזה, וממנו מכתב היד עברו למייסבורג שהוזכר קודם לכן, לקבצים ביידיש וכן הלאה וכן הלאה, קבצים אחרים, כן, עברו סיפורי רבי שמואל ורבי יהודה החסיד אל אוספים אחרים. וכתב היד
התפרסם בעיקר בגלל החשיבות הזאת של שתי הדמויות הכמעט מיתולוגיות האלה, מחברי ספר חסידים, מייסדי חסידות אשכנז וכן הלאה. בתוך או בין 99 הסיפורים הללו מצויים 4 סיפורים שמקובצים יחד, שארבעתם עוסקים בהמרת דת. וכאן באמת ראיתי הזדמנות יוצא דופן, או הייתי אומר כמעט חד פעמית, לנסות להתבונן בסוגיה הזאת של המרת דת בחברה היהודית העממית הרחבה יותר, דרך או באמצעות הסיפורים. בכל 4 הסיפורים מככבת דמותו של רבי יהודה החסיד, אבל זה לא מה שמעניין אותנו. כלומר, היפוכו של דבר. דווקא מכיוון שהסיפורים האלה מתכוונים להציג את קדושתו ומעשיו וכוחותיו העל טבעיים של רבי יהודה החסיד, הרי הנושא של המרת הדת הוא בבחינת משיח לפי תומו. כלומר, לא זה מה שהתכוונו המספרים לומר, ולכן הם אמינים יותר. כן, כיוון שרצו להקדיש או להדגיש את עיקר הנושא לרבי יהודה החסיד, כן, ברור שכשמספרים המרת דת, זה לא העיקר, כן, העיקר הוא הדמות המנהיג, כפי שאתם תראו בסיפורים. עכשיו, כיוון שאנחנו נמצאים כבר בהרצאה, אז אני לא אוכל להציג את כל 4 הסיפורים, אתמקד בשני הסיפורים הראשונים בלבד, וכיוון שאנחנו אז כיוון שאנחנו עוסקים בסיפורים, אז בואו נקרא את הסיפור הראשון. כ"ט זה הסימון, כן, סימון הסיפור בתוך הקובץ בין 99 הסיפורים. מעשה באחד שהביא בנו אצל הרב יהודה החסיד ללמד לפניו. ואמר לו רבי יהודה, הולך עמך בנך לביתך, כלומר הוליך עמך, כן, קח אותו איתך חזרה, שאני רוצה ללמדו בפעם הזאת ובשנה הזו. את יודעת שאני מדבר אליו נורא. מה שקרה, איך אומרים ביידיש, חבל שחווה לא נמצאת, רד בן למ, כן, דבר אליו נורא. טוב, עכשיו שומעים, בסדר? פשוט זה פה, טוב. אבל אם תביאו אצלי לאחר שנה, אלמוד עמו ויעצך עצה טובה. והיה איש בהול על אמירת רבי יהודה החסיד. הוא היה מבוהל, מה פתאום, הוא לא רוצה ללמד את הבן שלו. שדיבר לו כך, ושאל לו, למה לא תלמד אותו בשנה הזו? השיב לו רבי יהודה החסיד, אני יודע בטוב למה. הוא לא רוצה להגיד. ושאל לו פעמיים ושלוש, שאלתו ראשונה. השיב לו רבי יהודה החסיד, בני, אומר לך למה לא אלמוד אותו בשנה הזו. יום אחד יהיה בשנה זו שירצה בנך ללך לתרבות רעה, לצאת לתרבות רעה, להשתמד. אם תוכל לשומרו אותו יום, אז לא יעשה עוד הדבר הרע הזה ויתחרט בו, ויקח כפרה ויעשה תשובה מיד אחר אותו יום. והיה אותו איש צער מאוד, כן, כלומר, הצטער מאוד. מכל מקום, לקח את צער, מהרב יהודה החסיד, הוא ביקש ממנו עצתו, האח יעשה. ואמר לו רבי יהודה החסיד, עשה כיפה אחת של אבנים תחת הקרקע, כלומר מעין מרתף, במקום שאין בני אדם יכולים לשמוע ברשות הרבים, כלומר שהצעקות והקולות לא יישמעו בחוץ. אם יהיה בו שום צועק, או אם יהיה שום מרתף, משום מרתף תחת הקרקע בביתך, שאינו נוטה לרשות הרבים, תחזיק מנעליו ודלתותיו, תחזיק כלומר תנעל, ותזכירו לו מלמד שילמוד בנך בביתך באותה כיפה או במרתף. ויזהר שלא יצא בנך מפתח ביתך. לא לבית הכנסת ולא לשום מקום, עד אחר אותו היום. ומיד אחר אותו היום תוכל להניחו בכל מקום שתרצה, שירצה, סליחה. טוב, ועשה האיש כיפה של אבנים תחת הקרקע בביתו, והזכיר לו מלמד בביתו. וכשהגיע אותו יום, כאשר אמר רבי יהודה החסיד, היום שהוא התכוון אליו,
ורבו רצה להגיד לו ההלכה, כן, להמשיך ללמד אותו כמו כל יום. אמר לרבו, איני יודע ללמוד ואיני רוצה ללמוד יותר. ואמר שהיה עצב מלימודו שלמד, כלומר הוא עצב במשמעות של מאס, כן, הוא מאס בלימודים האלה. אמר לו רבו, ומה יום מיומיים? מה המעשה? השיב לו, למדתי הרבה, למדתי מספיק במילים שלנו, והיה מבעט ברבו. ונתוועדו כל כך יחד עד שאמר לרבו שדעתו לצאת לתרבות רעה. כלומר, הוא הודע שזה מה שהוא רוצה. לצאת לתרבות רעה, כלומר, להתנצר. ברור. ומיד עמד הרב וסגר הדלת של הכיפה במנעול, וצעק התלמיד והטיח דברים כלפי מעלה וכפר בעיקר, והודה שם עבודה זרה. כן, כלומר, הזכיר את ישו כמובן. והזכירה לגנאי. ורבו הגיד כל העניין לאביו ולאמו, לקח אביו ואמו ואחיו וגיסיו ורבו, ופתחו הדלת ונכנסו אצלו ורצו לשדלו בדברים ולא הועיל. וצעק אחר הגלח לתנפו, כלומר ביקש תביאו לי את הכומר, כן, כדי שיתבול אותי בתפילה, כן. ואמר שאם היה יכול לצאת מפתח ביתו, יגרום שיהרגו לכל שונאי ישראל, היה גורם להרג של כל הקהילה, כן? על שרוצים לאבד ולפחות אמונת ישו, שהם לא מאמינים, שהקהילה לא מאמינה בישו. וכשראו שלא הועילו כל דבריהם שדיברו לו, עקד או עקדו ידיו ורגליו באבותות ובחבלים, והניחו אסור קר בכיפה כל אותו יום וכל אותו לילה. ויצאו הם וסגרו אחריהם, כן, נעלו את, כן, את הדלתות, את השערים, ולא הלכו אליו עוד עד למחר. וכשנכנסו אצלו למחרתו, התחיל לבכות. והיה מתחרט מקלקולו, וביקש מאביו ומדודיו שיוליכו אצל הרב יהודה החסיד לקח כפרה, והוליכו אותו אל הרב, ונתן לו כפרה, ומאותו יום ואילך, לא שכב, לא על קרים ולא על קסתות, כן? כלומר, עינה את עצמו, כן? והחמיר על עצמו ולמד לפני רבי יהודה החסיד ונעשה ראש ישיבה בעירו. אוקיי, זה הסיפור הראשון. הסיפור השני, שכמו שאתם רואים, בא מיד לאחריו. מעשה מרבי יהודה החסיד, שעמד בעלייתו בחלון שנתתה על דרך רשות הרבים. כלומר, הוא עמד, כן, איזה מין מרפסת כזאת, או בחלון גבוה, שממנו הוא ראה את הרחוב. ועמדו תלמידיו כנגדו, כן, לידו. וראה יהודי אחד למרחוק שהולך במהירות. אמר רבי יהודה החסיד לאחד מתלמידיו, תמהר ותתגרה עם זה היהודי, כן, אמרת, כן, בשפה שלנו, תתחיל איתו, כן, תעצור אותו, ואל תניח אותו ללך לשום מקום עד שאקרא אותך או אחד מבני חבורתנו. ואל תשאל אותו למה הולך במהירות. והלך התלמיד ורץ אחר זה וקרא לו ואמר לו, עמוד עד שבוא אצלך. ולא רצה לעמוד ורץ אחר וגירה בו, כמה התגרה בו. אמר לו, אנה תלך. אמר לו, מה יש לך עם מי שאתה שואל מהילוכי? כלומר, מה אכפת לך בשפה שלנו? השיב לו התלמיד, אני רוצה לידע מקומך, לאן אתה הולך? ודיברו כל כך זה עם זה, כלומר, רבו אחד עם השני, עד שהיכה זה עם זה, וגירו יחד שעה גדולה, כלומר, נאבקו, כן, בשפה שלנו. שלא רצה התלמיד להניח אותו האיש להיפרד ממנו. ואמר רבי יהודה החסיד לאחד מתלמידיו, לך וקרא לחברך, וקראו. שאלו הנשארים אצל רבי יהודה החסיד, למה עשית הדבר הזה? השיב להם, אתה תראו העניין למה. וכשחזרו התלמידים לרבם, הלך המוכה עמהם ובא לפני רבי יהודה החסיד ועמד לפניו בבכייה גדולה. שאלו, למה אתה בוכה? ושאל, כן, היהודי הממהר, את כדי שישמעו התלמידים למה אמר להכותו ולהתגרות בו. השיב רבי יהודה החסיד, האיש הזה היה רוצה ללך לתרבות רעה, כלומר להמיר את דתו, והיה דעתו לכפור בבורא, ועברה השעה הרעה. הוא מתחרט מדעתו שחשב ורוצה לקח כפרה ועשה תשובה, אמרו לו תלמידיו, אשריך רבנו שמנעת זה האיש מעברה גדולה, ושיבחו תלמידיו. אוקיי, עד כאן. טוב,
חשיבותו של המקבץ הקטן הזה של המרת דת, שנתון בתוך המקבץ הגדול יותר של מחזור אגדות על רבי יהודה החסיד, שנתון בעצמו בתוך האוסף המקיף של 99 סיפורים, היא הפרספקטיבה. בעוד שנושא המרת הדת, כמו שאמרנו, נידון הרבה כמעט בכל ענף של התרבות היהודית, המלומדת, ידועות לנו רק דוגמאות ספורות על התייחסות לנושא זה בתרבות העממית. כלומר, בעוד יודעים גם יודעים אנו מה הייתה עמדתם או תפיסתם של המנהיגים הדתיים ומנסחי הטקסטים היהודיים של התקופה על האמרה, לא שמענו כמעט את קולן של השכבות הרחבות העממיות לנושא זה. הסיבה לכך ברורה, כיוון שהם לא כתבו ולא השאירו עדויות ששרדו על הדרך שבה הם הבינו וראו את התופעה. עלינו לראות באגדות העממיות שנוצרו וסופרו בקהילות היהודיות בעל פה, אשר לא העריכו בסוגיות תיאולוגיות ובראיות מן המקורות, אלא סיפרו סיפור את האמצעים היחידים כמעט שבהם יכולים היו הקולות העממיים להישמע ולהשתמר. אכן, גם שתי דוגמאות אלה של אגדות המרה מעמידות במרכזן את דמותו של המנהיג הדתי ואת דרכי ההתמודדות שלו עם התופעה. עם זאת, אלה הן אגדות שבח עממיות מובהקות, כפי שאנחנו רואים מהאופיין הנרטיבי, מז'אנר האגדות הקדושים הפופולריים מאוד בתקופה זו, וגם מן המקבילות בהן הן מופיעות בדורות הבאים. האגדות הללו מספרות סיפור ולא מתמודדות עם טיעונים תיאולוגיים. הן מציגות את המתח הטיפוסי שבין המנהיגות הדתית, רבי יהודה החסיד ותלמידיו, מול החברה היהודית הרחבה. עם זאת קשה להעריך באיזו מידה מבטאות האגדות הללו את עמדתו של רבי יהודה החסיד עצמו לנושא, ובאיזו מידה הן משקפות בעיקר את העמדה העממית אליו. הדיון שאני מבקש להציג הוא התמודדות עם שתי שאלות עקרוניות. הראשונה היא המתח המובנה המתגלה באגדות אלה באופן מובלט בין ההמרה כגזירת גורל אכזרית להמרה כבחירה אישית ותיאולוגית. השאלה השנייה שצריכה לעלות בהקשר זה היא גבולות ההתמודדות של הקהילה עם תופעות אלה מול החשש מפני תגובתו של הרוב הנוצרי לפעילות אלימה כנגד המבקשים להמיר את דתם. בעניין זה יש לפנות אל המקבילות הנוצריות לסיפורי ההמרה, בעיקר האגדה הנוצרית הנפוצה מאוד על הילד היהודי שהושלח לתנור לוהט על ידי אביו כעונש על שביקש להמיר דתו, שנחזור אליה מיד. הסיפור הראשון, סיפור כ"ט. היינו פה. המועד הקטסטרופלי של ההמרה שאותו ניבא רבי יהודה החסיד משתייך למוטיב היום הגורלי הנפוץ מאוד בפולקלור הכללי. גם בפולקלור היהודי וגם בזה הכללי מסופר בדרך כלל על חתן או כלה שניבאו את מותם בליל חתונתם. בסיפורים העממיים הללו אין הסבר לגזרת גורל זו של הצעירים שנגזרה עליהם מיתה. אך יש נוסחאות שתולות את הגזרה בחטא אבותיהם. במסורות העממיות היהודיות אפשר להזכיר את למשל את הנבואה על מותה של בת רבי עקיבא בליל חתונתה, או את הסיפור הביניימי על רבי ראובן ומלאך המוות, כן שניהם נמצאים בספרים שלנו, באנציקלופדיה. באגדה כאן מוקד הזמן אינו נישואים, וגם לא מותו של גיבור הסיפור הצעיר, אלא מועד ההמרה בלבד. מקבילות אלה למוטיב המרכזי באגדה מלמדות אותנו שמבחינת תפיסה עממית המאבק על זהותו הדתית של הצעיר ואסון המרתו הם בעלי אותו משקל כמו מותו. לשון אחר, המרת הדת היא שוות משקל למוות. העמדתו של הסיפור בקונטקסט של הפולקלור הכללי מאפשר להבין את עומק החרדה העממית מפני סכנת ההמרה. הרואה בה מפנה טוטלי בחיי האדם לא פחות מאשר נישואיו, כן בנוסחים מסוימים, או מותו. ובכך מצטרפת המרת הדת לטקסי המעבר, ה-rites of passage או read the passage, המייצגים את רובדי החיים החיוניים ביותר. אבל אפשר להתבונן באגדה זו גם מזווית אחרת, כתגובה או כאימוץ הנרטיבים הנוצריים על המרת הדת של יהודים.
בעוד עדויות בגוף ראשון של מומרים יהודים לנצרות טוענות לשכנוע פנימי של הילד או הנער לאחר שעמד על אמיתותה של הנצרות, כמו לדוגמה האוטוביוגרפיות של המומרים פטרוס אלפונסי ומשה הספרדי או יהודה הרמן, מציגים הסיפורים במקבץ הנוכחי את האמרה ככפייה של כוח חיצוני, הגורל או אולי גם כוח דמוני. כליאתו של הנער בעומק האדמה דווקא עשויה להצביע גם על אפשרות כזאת. על כן, מול כוח חיצוני יש להפעיל כוח חיצוני, ולאו דווקא טיעונים לוגיים, כלומר לכלוא את הילד בבור עד שתעבור השעה הרעה. אכן, ההגדה היהודית מודה כאן בהפעלת כוח. אך לפי תפיסתה, יש לכך הצדקה מלאה, כי היא מצילה אותו מגורל קשה ממוות, כפי שראינו. הסיפור הנוצרי הקרוב, שאין ספק כמעט שהיה מוכר גם בקרב קהלים יהודיים, ידוע בשם הילד היהודי. ילד יהודי ששיחק עם חבריו הנוצרים, נכנס עמם לכנסייה. הוא אכל יחד איתם את לחם הקודש מידי הכומר, ולאחר שחזר לביתו סיפר להוריו איכן היה כשהשתעשע עם חבריו הנוצרים. אביו השליחו ברוב זעמו לתוך תנור לוהט. לזעקות אמו של הילד התאספו אנשים רבים, וכשהם פתחו את התנור מצאו אותו בריא ושלם בתוך התנור הלוהט. הוא סיפר שהתגלתה לפניו אותה אישה שתמונתה ראה בכנסייה כאשר היא אוחזת תינוק בזרועותיה, והיא אשר כיסתה והגנה עליו מפני האש הלוהטת סביבו. כולם הבינו מיד שזו האם הקדושה או הבתולה הקדושה, היא ששוחה על הילד. הם השליחו מיד את האב הארזר לאש והוא נשרף והפך לאפר. הנוכחים לקחו את הילד ואימו אל הכנסייה והתבילום לנצרות. סיפור נפוץ מאוד זה במסורות המלומדות והעממיות הנוצריות זכה למונוגרפיה מקיפה של מירי רובין, שתעדה את תופעותיו השונות והאינטנסיביות מאוד, החל מן המאה השישית לספירה, תפוצתו הרחבה והוצאתו מחוגי הנזירים ומלומדי הכנסייה אל התרבות העממית חל ככל הנראה במאות ה-12 וה-13, עם התעוררות הפולחנים והאמונות העממיות על ניסיה של אם האלוהים, וזוהי ממש התקופה שלנו. הוא כלול לדוגמה באוסף הגיאוגרפיה הנפוץ ורב ההשפעה לגנדה אוריה, כן, אגדת הזהב, וזכה לעיבוד פיוטי נפוץ אף הוא של הנזיר והמשורר הספרדי גונזלו דה ברסאו בספרו על ניסי הבתולה הקדושה, שניהם בני המחצית הראשונה של המאה ה-13. אני אביא רק כמה, אנחנו, מה מצבנו? טוב. העיר בורחס שוכנת במדינה זרה, מאורה נאה בימים ההם, בימים עברו שם עירה, נשמע וסופר בצרפת ואף בגרמניה נקרא, שווה לשאר הניסים ודומה לו בצורה. בא לשם אל המנזר ילד יהודי, בן המקום היה, כדי לשחק עם יתר הילדים שם שהה. ביום ראשון של פסחה, מוקדם מאוד בבוקר, לנוצרים נותן לחם הקודש, לחם הקודש הכומר. חש היהודון רצון אז עמם להתחבר, יצטרף לשאר, התלה נטול הצמר. נשא היהודון את עיניו מעלה בתודעם, ראה מעלה מזבח, דמות נחמדה, גברת נאה נושאת ילד, עדין בידה, וכולי וכולי וכולי. ואכן, כפי שמעיד גונזלו דה ברסאו, הסיפור ידוע ומוכר היטב בגרמניה ובצרפת במאה ה-13. וקשה להאמין לכן שהסיפור לא היה מוכר גם ליהודים, ואפשר להניח במידה רבה של סבירות שהנוצרים אימתו את היהודים עם סיפור זה שהם ראו בו אמת לאמיתה, וביקשו להוכיח באמצעותו את כוחה הרוחני המושך של הנצרות. התאכזרות נוראה הזו של אבות יהודים כלפי ילדיהם, שבה האשימו הנוצרים את היהודים, הייתה נושא לוויכוחים מרים בין שתי הדתות, ואף בתוך הקהילות היהודיות עצמן, ולא הקדיש ישראל יובל את מאמרו מעורר המחלוקת הנקם והכללה, הדם והעלילה. לאור המעשים שעבו אבות בילדיהם, המתוארים בכרוניקות של גזרות תתנו, אין מעשהו של האב באגדת הילד היהודי הנוצרית חריג או יוצא דופן. האגדה העברית מציגה את אירועי המרה באור אחר ומתוך תפיסת עולם שונה. היא נראית ונשמעת ממש כתגובה פולמוסית, כן, מעין סיפור ראי לאגדה הנוצרית. כליאתו של הילד היהודי בבטן האדמה וכפיתתו שם, הנראית כמעשה אלים ואכזרי, היא לטענת האגדה היפוכן של אלה.
אין היא באה אלא לתמוך בילד ברגע הקשה והמכריע של חייו, כאשר כוחות חיצוניים, דמוניים ככל הנראה, מבקשים להשתלט עליו ולהפוך את חייו. על כן, חשובה כל כך המתודה הפולקלוריסטית ההשוואתית שמתגעה את האגדה אל הסיפורים על החתן שעתיד למות ביום חתונתו. אני באמת אקצר, הסיפור השני שקראנו, איפה הוא היה? כן. הסיפור השני, בכיוון דומה יש ללכת גם בהבנת הסיפור השני. היהודי הולך במהירות ככפוי שד. כוח חיצוני כופה עליו או מושך אותו אליו. מה שצריך לעשות שוב הוא לחלוף על פני השעה הרעה. גם כאן משתמש המנהיג הדתי, הוא מייצגה של הקהילה, בכוח פיזי כדי לעצור את דהרתו של הצעיר אל הנצרות. כלומר, אל מעשה נמהר שיהרוס את חייו. גם באגדה זו לא מסופר על איזו חשיפה תיאולוגית של הצעיר אל העולם הנוצרי, או שכנוע פנימי באמיתותה שהיא שהביאה אותו להחלטה על האמרה. הוא צועד לקראת גורלו כאין זומבי, כביכול בלא הכרה ושיקול דעת, כוח חיצוני שאין לו שליטה עליו דוחפו אל זרועות הנצרות. ואכן, על פי התפיסה המובעת באגדה, מול כוח יש להפעיל כוח, וכך בדיוק עושה רבי יהודה החסיד בשלחו את תלמידיו לעצור בעדו. מעשהו של האיש נעשה הרי בבלי דעת, ממש כמו התנהגותו של הילד במקלט התת-קרקעי בסיפור החדש. תפקידו של הקדוש הוא להשיבו אל הדעת, לעצור את השתלטות הכוחות החיצוניים הללו על נפשו. כך משלימים שני הסיפורים העוקבים הללו את זה את זה כדי לכדי יצירת תמונה קוהרנטית ושלמה יותר. הם מציגים שתי סיטואציות סיפוריות שונות, אבל זהות ממש בתפיסת עולמן. לסכנת האמרה פנים רבות, אך תגובת הקהילה עליהן צריכה להיות אחת. שתי האגדות שקראנו מייצגות באורח נאמן את הדרך שבה ביקשה החברה היהודית העממית להתמודד עם סכנת האמרה. אין בהן אף בדל של ניסיון להתמודד תיאולוגית עם האמיתות הנוצריות, או לחשיפת הוויכוחים על פרשנות פסוקים ועדויות מכתבי הקודש. החברה העממית התמודדה עם האתגר הנוצרי באופן אחר לגמרי. לא ויכוחי דת שתפסו מקום כה מרכזי במציאות של ימי הביניים, אלא נרטיבים שבמרכזם עומד אחד המוטיבים הנפוצים ביותר בפולקלור העולמי, הגורל או גזירת הגורל. על פי תפיסת העולם הבאה לידי ביטוי באגדות אלה, לא ייתכן שצעיר יהודי יבחר בנצרות מרצונו שלו, מתוך שכנוע רציונלי או תיאולוגי. רק כוח חיצוני חזק ממנו עלול לכפות עליו לעשות כן. האגדות הללו חושפות ממד עומק חשוב ורב משמעות בתפיסת האמרה של החברה העממית היהודית. מה שמתרחש כאן ברחובות הערים שעל הריינוס אינו אלא גילוי חלקי שעל פני השטח, בתוך הספירה האנושית של התנגשות מיתית כמעט בין הכוחות האל-טבעיים האלוהי, זה היהדות, לעומת השטני, המייצגים את שתי הדתות. במאבק הזה חייבת החברה היהודית, המשפחה, הקדוש, הקהילה, להתגייס למאבק הקוסמי על ידי תמיכה ואפילו אלימה בצעיר הפוסח על הסיפים, דווקא בשעה הרעה והקריטית הזאת לעתידו הפרטי, ובעיקר לעתידו של המאבק המיתולוגי בין שתי הדתות. תודה רבה.